69, ואנחנו כבר הופענו עם הרי העולם הזה כוח חדש הוקם בחופזה, בלי מצע מסודר, בכוונה בלי מצע מסודר. הייתה ועידה של העולם הזה אחרי המלחמה, ששם אני הצגתי בפעם הראשונה את הדגל הפלסטיני. יש תמונה יפה שאני מת על הדוכן עם הדגל הזה, והתחלנו, וכאמור התנועה והסיעה בכנסת המגויסת כולו לעניין המדינה הפלסטינית. זה אצלנו היה הציר המרכזי של כל הפעילות שלנו. כתוצאה מכך אני קצת הזנחתי את הציבור הערבי בישראל, שלפני 67 הקדשנו לזה המון תשומת לב עם שיירות ועם ועידות וכל מה שאת רוצה. אחרי המלחמה, 67, אנחנו העתקנו את תשומת ליבנו מהערבים בישראל לערבים בשטחים ולרעיון המדינה הפלסטינית. לצערי, אני חושב שזו הייתה טעות. טעות החלק הראשון, שהזנחנו את הציבור הערבי הפלסטיני. ונאמתי בלי סוף בכנסת, מחוץ לכנסת, בעולם, כתבנו בעולם הזה. העיתון דף, אגב, העיתון דף שהופיע במלחמה ואחרי המלחמה, יום יום, ואני עבדתי שם פול טיים, חוץ מהעולם הזה. בדרך כלל הלכתי לישון ב2 בלילה כשגמרנו את העבודה על העיתון היומי. הייתה עבודת רצח, הייתה עבודה משוגעת לגמרי. גם העולם הזה, גם דף, גם הכנסת. היום כשאני חושב על זה, אני ממש לא מבין איך אני עשיתי את זה מבחינת הזמן, רק על ידי זה שאני יקה וחי על פי שעון וגבולות של תחומים של זמן, איכשהו הצלחתי. וגם ללכת לחסקה, אגב, פעם בשבוע. על מה התחלתי לדבר? על העיתון דף, על העיתון דף, מתי הוא הפסיק לצאת? העיתון דף לא הצליח. קודם כל, הוטל חרם על העיתון בכל הקיוסקים בארץ. ידיעות ומעריב שהיו אויבים בנפש שאי אפשר לתאר, יותר מיהודים וערבים, הרבה יותר. עשו יד אחת בפעם הראשונה בהיסטוריה, יד אחת, והוציאו אולטימטום משותף לכל הקיוסקים בארץ. מי שמוכר את דף לא מקבל לא ידיעות ולא מעריב. אז היינו צריכים לקרוא ביד, ברחוב. וכולנו התגייסנו בימים לעמוד בפינות רחוב ולמכור דף. רחל התגייסה בזה עם האוטו, רחל היה אוטו קטן משלה, אוטו גרמני תוצרת בשם פרינץ, נסיך, אוטו יפהפה, קטן כזה, יפהפה, והיא אהבה אותו, את האוטו זה אהבת נפש. מכל בוקר קמה בחשיכה ונסעה לירושלים, ומכרה את הדף ברחוב בן יהודה בירושלים. אבל כל זה לא הועיל, זה לא הגיע לתפוצה רצינית, ואחרי זה חודשיים נדמה לי, חודשיים שלושה, דף התקפל. את ההפסדים כמובן שלהם העולם הזה. טוב, אז לדאבון ליבי, אני חושב שזה הייתה הנסיגה הראשונה שלי בחיים. עד לאותו הרגע אנחנו רק התפשטנו והתרחבנו והתעמקנו. סגירת דף היה למעשה הכישלון הרציני הראשון שלי.